קשה בכל זאת להכות את קורופצ'ינסקי ומיסוטין ואיוונקוב, היה להם קשה קצת, כי בסך הכל מקום שישי וחמישי או שישי ושביעי, זה לא הישג מדהים. כן, אני חושב, דני, שהניסיון עושה את שלו. סך הכל קורופצ'ינסקי מתעמל בן 26, ותיק, עבר כל כך הרבה אליפויות עולם, אליפויות אירופה. הוא רק בן 20, שינצ'יאן. הוא גם בן 20, הוא יגדל ויהיה טוב. כן. כן. טוב, אז בואו נראה מה הוא יבצע על המתח. כן, הוא פותח בשטלדר הפוך. נראה כמה עזיבות יהיו לו, זה כמובן... כן, כן, הוא מתכונן לקובץ' ותפיסה מדויקת. הוא יבצע שוב גיילורד, אלמנט על שם מיץ' גיילורד היהודי מארצות הברית. תרגילים מאוד מסוכנים, מאוד קשים. כן, והוא מבצע בעצם את מה שהוא עשה אתמול, כלומר... כן, בדיוק. ואני חושב שהוא עושה זאת יותר טוב מאתמול. הוא לא מוותר על הסיכון, ונותן את השואו לקהל ולצופים בבית כמו שצריך. כן, דאבל צוקר, בגוף ישר, תרגיל מעולה. בכלל, דני, לראות את הסינים זו חוויה בפני עצמה. אני בכל אופן מאוד אהבתי לראות את הסינים בכל התחנות שהייתי בהן. ממש חוויה לראות את הגוף שלהם, את החזקת הגוף המעולה, את האלמנטים המסוכנים שהם עושים. טוב, תכף אחרי סיום הריפלי, הנה כאן אנחנו נוכל לראות. הוא לוקח תנופה לקראת הירידה. השמשות, הסיבובים הענקיים האלה, הם מהירים יותר, וכאן אנחנו רואים שני ברגים באוויר בשילוב שתי סלטות לאחור בגוף ישר. אלמנט.